אם אי פעם קניתם לילד שלכם ספר לפיתוח החשיבה, זה בשבילכם. רק שהיום, זה כבר לא מיועד רק לילדים. בעידן ה-AI, דווקא מבוגרים צריכים את זה אפילו יותר. הרי בדיוק בשביל זה קניתם להם ספרי חשיבה, נכון? כי בעידן ה-AI, לא מי שיודע הכי הרבה, נמצא צעד קדימה. אלא מי שיודע לשאול שאלות טובות, ולמצוא להן תשובות. ה-AI נותן תשובות בקלות, אבל כשהשאלה ברמה נמוכה, גם התשובה תהיה ברמה נמוכה. רק שאלות טובות יכולות להוביל לתשובות בעלות ערך. אבל למי יש זמן בתוך כל העומס ללמוד ולתרגל כמו שצריך? בדיוק בשביל זה צריך אפליקציה למבוגרים שמחזקת את כישורי החשיבה ואת היכולת לשאול שאלות. בכל פעם שמסך הנעילה נדלק, היא מציגה לכם בצורה כיפית את העקרונות שמניעים את העולם. וכך, בכל פתיחה של הנייד, עוד עיקרון ועוד עיקרון מצטברים לכם בראש באופן טבעי. ובנוסף, בחרנו בקפידה שאלות המשך משמעותיות. כאלה שאולי לא הייתם חושבים עליהן לבד, כך שמספיק לקרוא ולעקוב אחרי התשובות. וכישורי החשיבה שלכם מקבלים בוסט אוטומטי. האם תשתמשו ב-AI כדי להרים את הרמה שלכם, או רק כדי להעביר את הזמן? מעכשיו, זה תלוי ביכולת שלכם לשאול שאלות. הורידו את YBIT, אפליקציה חינמית ב100%, ושדרגו את כישורי החשיבה ואת היכולת שלכם לשאול שאלות.